זה הקפיצות לוי? אתה הכי אוהב את זה? כן, אני הגעתי להרבה סיזונים. מה זה, אתה טוב? כן. מה זה, אתה לבד, נו, זה כיף להיות לבד. לא, הכי כיף, נו. הוא עושה קומבינה שהוא יכול לצלם את עצמו. What is this, like a witch? זה גם עם מטרים. מה זה? זה גם עם מטרים. מה זאת אומרת? אתה רואה? יש לי מטרים למטה. כמה מטר. אני הגעתי 1,000 מטר אני חושב. 1,000 מטר. וואו, זה גדול. הרבה ככה ללכת ברגל. אבל תבחר את הנתיב, תסתכל למעלה, שאתה לא הולך לנתיב... לא, אני יודע הכל. אתה כבר מכיר את ה... כן, אני מכיר את המפה לגמרי. יש אין סוף לזה או שזה עולה עד למעלה? זה... יש מישהו שניצח את זה? כן. אני מכיר כמה. אני מכיר סייפניק, זיגי ואריאל. קוראים לו... נו, חבר שלי. איך אתה מגיע לקצה ונפלת בסוף? יואו. אתה יודע איפה נפלתי? בגדרות המוות. זה כאילו אני צריך ללכת על יותר קטן מזה. ממה שאתה רואה עכשיו, נכון את זה? כן. נכון את הסימון הזה? יותר קטן מהסימון הזה אני צריך ללכת. מה זה הסימון הכחול הזה? כאילו, אני אסמן לי, אני אגיד לך לאן הגעתי בפעם האחרונה. אתה יכול לסמן לך דרך? כן. איפה הגעת כאילו? אני הגעתי איפה הקובייה? הקובייה זה איפה שממש הגעתי. יאללה. לא משנה, אני אמשיך בינתיים. לא, תעשה קפה פה. תעצור לקפה. מה קפה? תראה איזה נוף. מה? תראה, שב, תראה את הנוף קצת. מה הנוף? הקטע במשחק הזה זה לנסות כאילו זה. תשתין מלמעלה, תראה את זה. מה אחי? עכשיו אני מטר. איך המים לא נופלים? איך זה בכלל עומד באוויר, לוי? כי זה כאילו הקטע. שיט, נפלתי. קרוב יותר מדי הטלוויזיה, צריך להתרחק. לא, כי אתה לא נותן ספרינט לפני שאתה קופץ. נו, אני נותן ספרינט. אתה רואה? כי יש טבעות המוות, זה קשה. כן, אתה רואה שאתה הולך אחורה וקדימה, ככה אתה צריך לעשות. כן, אני זה. מה זה? קפצה? זה גלגל. בוא'נה, זה קשה הגלגל הזה. לא. יו. הוא מצניח. הנה, שימו אותך. טוב, אתה ראית אותו? סמן עוד אחד. אני שמן בבריכה, בוא נראה. איפה שנפלתי, הנה, אני מסמן איפה שנפלתי. פה. עוד כמה? 51 מטר. תראה איזה נוף, יאללה. הוא קופץ כמו זה אבל. חשוב פה להירגע שאתה משחק. לא להתעצבן שנופלים. ברור. זה קשה גם. וצריך לשחק את המשחק רגוע. ראית את זה?
מטר 200. אני... מטר 200. וואו. יו. זה לא גדר מוות. נכון, אתה רואה את הדבר הזה? תסתכל. זה. נכון, אתה רואה את זה? כן. על זה צריך ללכת. זה קשה. תגיד, וזה השלב היחיד שיש כאלה של טיפוסים או שיש עוד? יש עוד מלא. זה עד מטר 2707. איך אתה יודע? כי ראיתי מישהו שם את המפה במטר 2707. אני עוד זה לא... נוח, אה? כן, אני בסלוט עוד מעט. אני בסלוט כבר. כולה 230. מאוד טעים התה. כולה. אתה יודע כמה זה... כמה שזה קשה? עוד מעט אני בסיזן 2 ואני ממש אגיע לשם. תעשה קקי. איזה קקי. שהם סתם שמו את זה פה, אתה יכול לעשות קקי. זה הסלוט? לוי תהיה מורכז, לוי. אני אוהב לעשות את זה, זה כיף. כן, כן. זה כאילו שאתה נופל, וופ. מי זה? תור כאילו? כן. כן. כאילו נפלת. די, אל תעשה את זה, באמת מצחיק. בחציר. וואי, לאן אתה הולך עכשיו? וואו. אוי. זה דווקא... אני הייתי פה צילום כבר. מאוד יפה. תקשיב, אם אני נופל נגיד פה על החציר, פה, כן. נגיד, אז אני, אתה יודע, אז אני נופל למטה, כי מתחת ברור, אין. כן, זה כלום. כי אין שם צריך כלום. לקפוץ על זה. כן, גם זה אין- קשה, הראייה. אני גם לא מבין, כאילו, על מה זה גדל. על אוויר. תקשיב, זה זה ככה פורטנייט. זה לא מקום אמיתי בעולם? לא, זה לא מציאותי. זה לא מציאותי. אני חשבתי זה צילום אמיתי. לא הבנתי. אני משחק. לא, אבל חשבתי שזה מקום אמיתי. לא, טוב, אושר. משגע את לוי. לוי, תקפוץ מהקצה, לא מקילומטר, הוא בקושי קופץ מטר. אתה יודע להגיד לך כמה הוא יכול לקפוץ? יורד פה כמו באמת. כאילו אתה לא רואה את המדרגה עד שאתה מתקרב אליה. פה נפלתי, תקשיב, אני רציתי ככה, לא יודע מה עשיתי, אבל... תנוח קצת, תראה תנוח קצת. אושר. פה זה הדילוג של טיטל. תראה איזה רחב. וואו, הנה הוא מגיע מעלה, הנה, אני סיזן 2, מעלה, תסתכל. מעלה. תסתכל, אני סיזן 2, אתה רואה? כל הדברים, ראיתם את האח הגדול? אנחנו ראינו. אתם רואים? וואי. פיקי פיקי. אחי, היה ליאל מאוד יפה. מעצבן את סתיו ואז בוכה לו זה, לא הבנתי מה הוא... אני דווקא אוהבת את סתיו. אני מאוד אוהבת את סתיו. לא, אני חושבת שהיא... תראי, יש בה משהו, אמא, אבל היא... תאמיני לי, היא אחלה קמצנית בחורה. טיפה, צודקת. היא מעצבנת לפעמים, אבל מה עדיף? את ההוא שצורח כל היום? מי זה ההוא מאמין? הגייז. ליאל. אני לא סובלת אותו. את ליאל הוא... תקשיבי, הוא עושה לי רע. כן, הוא עושה כאילו תעשי חמוצים. באיזה הצגות, איזה דרמה. כן. ליד המצלמה, כאילו לא רואים. כן, כאילו הוא בוכה עכשיו לאמא שלו. אומר, אני באתי, אני ארוס לך, אני אקח לך. לא, אני לא אוהבת את זה, זה מגעיל. כי הוא מתייחס לאישה לא יפה ואסור. נכון, מותק שלי. לוי, אני ממליצה לך גם מה? להתייחס לאמא יפה ולדבר אליה יפה. לא, בכבוד. מה, כמו ליאל? ליאל? מי זה ליאל? גם אימא שלו, הוא אומר שהיא סבלה ממנו. לא, הוא אומר... מה לא. פתאום? כן, הוא אמר שהיא סבלה ממנו בגלל שהוא גיי. באמת, אבל טוב ולמה היא סבלה ממנו? כן, לא יודע. יש לי קיצור מיוחד שזה כבר לא... זה קיצור. כי זה טריקי כזה, אתה מבין? תסתכל, זה כאילו הבית הפוך. הפוך, מגניב. כן, זה- זה קצת מטעה. טוב, עברת כבר את השלב, לא? לא, יש לו, הוא עכשיו כולה ב-400 מטר. אני עוד... וכמה הוא צריך להגיע? 2000. No way. 2707. What? כן, מה וואט?
What the hell? כן, למעלה, תראה את הנתיב שם. אבל אני כבר מכיר את המפה, אז אני כן, יודע. לא אבל עניין שאתה מכיר בכל או לא מקרה, מכיר. תראה את תמיד הנוף. צריך לראות את המסביב. מרחב, תאמין מרחב. וואו, אתה הולך לקצה, אני מבינה. אני אוהב לעשות הוא אוהב את האקסטרים. אני אוהב שיגעון. שיגעון. לא, הוא אוהב את האקסטרים. אבל אתה קופץ מקילומטר אחורה, תקפוץ מהקצה, הוא קופץ סתם... כן, הבנתי. אבל זה הכי כיף, אתה לא מבין? בסדר, אבל אתה... הנה, אני ממש בסיזון 3. תעשה את זה במקומות הנכונים. לא, שיט! למה אתה התעצבן? זה תיפול על זה. אומיי. שיט. לפחות הוא נתן לך לחזור באיזשהו שלב. לפחות הוא ב-200 מטר. את יודעת כמה זה קשה להגיע ל-900 מטר? מה, אני בהלם. וואלה, נראה לי אני עושה את זה. נראה לי לא יהיה לי סבלנות בכלל. לא, אבל כשאת נופלת, את יכולה לשבור את השלט. כן, למה אני מתעצבן. כי זה על הקטנה. כן, בגלל זה צריך ריכוז. צריך לקרות ולשחק לאט לאט. צריך פשוט שלא יפריעו. תעשה עכשיו את הקיצור דרך שלך. פה? עוד שנייה. פה אתה רוצה שאני אעשה את הקיצור דרך? אין מצב שאני עושה את הדילוג של אתה יודע שאם אתה קופץ עכשיו ימינה, אתה עף עד למעלה. מה פתאום? כן, זה... תסתכל ימינה. תסתכל ימינה. אתה רואה? אתה לא רואה את זה, אבל זה איסטר אג. אם אתה קופץ פה ימינה, אתה עד למעלה לוקח. מה, זה כזה מקפצה? זה כאילו, זה בלתי נראה, אנשים לא יודעים את זה הרבה. עלק, ליפול. טוב, פספסת את זה כבר, זהו. אתה רוצה שאני אעשה את הדילוג הזה? תסתכל. לא. לא! יש פה איזה קוד חבוי, שאם אתה קופץ ימינה... יואו! אתה צריך לדעת בדיוק איפה. What you wanted to make him fall, you wicked. down there. ברור שאני יודע, אושר, אני משחק מהמפה הזאת. מה, וואו. אתה מכיר את הקיצור דרך הזה? אני מכיר הכל. אז למה לא, אתה לא רוצה, כי אתה מגיע לסוף כבר. זה לא קיצור דרך, אל תקשיב לו. זה לא קיצור. רק אומר... אתה רואה, אבל אתה יודע קופץ לא מה? טוב. סליחה שאני אומרת, אני בטוחה שיש דברים כאלה. ברור שיש. אבל... יש, אם אתה לוקח מכונית, נגיד אם אני נופל, זה כאילו משגר אותי, אני לא יכול ללכת יותר מדי פה. אני לא יכול להסתובב פה בכל הזה. אז אם מה אני... זה, ג'אנקיארד? לא משנה, סבתא, תקשיבי. אם אני הולך עכשיו נגיד עם מכונית לאיזשהו מקום, כן. זה משגר אותי ישר למטר 1000. אפילו שאני במינוס. אתה במינוס. אני לא במינוס. רק פה זה מינוס. לא, זה לא מינוס, זה לא מינוס. שתי קווים משני הצדדים. הבנתי. נתראה למזגן, בית הפוך. זה חלק טריקי, אבל הוא לא טריקי להגיד לך למה. שמתרגלים עליו. לא, אביאל נתן לי טריק לבית הזה. תגיד לי, מה עם החבר הרוסי שלך? הגרמני? גרמני? אני מצאתי בפורטנייט חבר. He's not his friend now? Why? לא, אני לא מוצא אותו. וואו, מאוד אהבתי אותו. אושר, מה מספר חשבון שלך? אתה אהבת אותו. מה? כן, הוא אוהב כדורגל, איך הוא אוהב אתה כתוב את במספר מסי, חשבון? הוא אוהב הכל. אז מה קרה לו? איזה מספר חשבון? אני לא יודע, אני מספר חשבון לא שלך? מוצא אותו בפורטנייט. מה הכוונה? אז טוב, לא נורא. מצאתי גם היום חבר מארצות הברית. איזה כיף, מה, אני רוצה בפייבוקס כאילו? שאתה תלמד ומה? יותר אינגליש, תוכל לא עכשיו, לדבר אבא, איתו. נו. אבל אני מדבר אושר, עם אני הרבה כבר בטוב, אנשים. תן לי לסיים את זה. אני יודעת את זה, משה. אז יש. אתמול דיברתי איתו אנגלית מצוין. אני גם יודעת לדבר אנגלית עם גרמנים, וזה לא אכפת לי. אני פשוט מדבר אנגלית. ג'רמן? זה German people? באמת. יאללה, תהיה מורכז, קודם נפלת פה. כן, כן, זה המקום הטריקי לא. לגמרי. זה לא מקום. ריקוד, ריקוד! פים. Oh, weird. Oh, weird. Yellow sky. יש לו מבטח, אבל על Oh, weird. Oh, weird. Yellow sky. כן, כן. יאללה, תהיה מורכז. Baby Tusken. אתה רואה, אתה קופץ מרחוק מדי. אבל
זה באמת הקטע. הוא עושה זה הכיף, בלאגן. אבל- הקטע זה הפחד. עכשיו, הבנו, זה... פה אני נפלתי. עכשיו שקט, באמת. זה עדיף לך ליפול, באמת. ליפול? את רוצה שאני אפול? הנה אני... לא, אני רוצה שתקשיב, אל תקפוץ ממרחק. זה מה שאני... סבתא יותר צודקת. זה מה שאמרתי לך. בסדר. פה תהיו בשקט, בסדר? זה יש אוקיי, מאוד חשוב. אוקיי. אוי, כולי זה. כולה ב-200 מטר, אתה אמרת. 400 מטר. שווה עוד לא 200. לדבר איתו עכשיו, זהו, יאללה. הופה, עברת. פה זה טיפה קשה, אז... וגדרות המוות זה יותר קטן מזה. לוי, היית עושה את זה מה אמיתי? ברור. מה לא מפחד. ברור? מה, אתה נורמלי? ברור שהייתי עושה את זה, מה את חושבת? אני לוקח סיכונים, אני אוהב זה. לא לוקחים סיכונים. ברור שאני אוהב לעשות את זה, סבתא, מה אני... זה? אוי ואבוי לכם, אני אראה אז שאתה עושה דבר. שנייה, הוא יצנח איתי שאני אהיה בחוף דוב? כן. כן? יש! עושים צניחה חופשית? אל תבלבל את השכל. מה באמת? מה יש לך? יש לו אומץ. לא, הוא כמוכם, כמוך, הוא אוהב מאוד. את זה. שר לא. אבל סתם, אתה לא אבל יכול זה, להגיד. הוא כמוכם. די, יופי. בגיל 8. יופי, הגשת אותי. אמרת שאתה לוקח אותנו לצניחה הזאתי, and you didn't take הוא us. לא רצה לוי. איזה סליחה, על מה דיברתי? על המאוורר, אתה צונן. המאוורר הזה. ליום הולדת. אושר, קח אותם איזה יום חופש שלך, תעשה להם. שקט. יאללה, בסיזן 4. בואי. הוא בראשון, אבא. בוא לסדנה אם אתה רוצה לבוא. איזה סדנה. הנה, עוד מעט הם טבעות המוות, בסדר? בטבעות של המוות. תהיו בשקט, של בבקשה. מה? של העץ. עוד מעט אני בטבעות המוות. זה- מודיעין למטה. שאיפה סבתא? ששמים את הרובוטים. סבתא, אני עוד זה שנייה יפה. בטבעות המוות. את רואה את זה? נו. זה טבעות המוות שם. אתם יכולים להיות God. בשקט? בבקשה, תהיו בשקט, זה קשה. יצא בסדר, בשקט. לא דיברתי מילה. יופי. עכשיו אני עושה ככה. וואי, איזה טאנלס. אתה יודע מה זה טאנל? עכשיו אני זוכר מה לעשות. ככה. נראה לי זה כמו מבוך. כן, זה מבוא. סבתא. ואז הנה, טבעות המוות. יפה. אתם רואים את זה? על זה אני צריך לקפוץ. אבל עדיין הוא לא השתמש בפטיש. תסתכלו, על זה אני צריך לקפוץ, אז שקט. בבקשה, אחי. זה קשה, באמת זה קשה. אוי, לוי! מה זה? זה היה לי באג, זה דחפתי. לא, אני לא מאמינה שזה קרה. לא, זה לא אמיתי. 0 מטר. סתם, אני אגיע לשם, אבל בקלות. תראי, יאמר לזכותו שיש לילד רצון. הוא לא מוותר. כן, זה טוב, זו תכונה טובה. את יודעת לאן הגעתי? לסיזן 6. יותר מסיזן 5. אני רואה שמה שקניתי לך אתה לא משתמש. מה? שבוע שעבר שקניתי. מה קנית? לא יודעת, איזה משחק אמרת לי לקנות. זה פוקימון? כן, אני משתמש. כן. כיפי. תראה, הוא אוהב את הפורטנייט. הפורטנייט זה משחק. לא, זה דווקא נראה נורמלי. ולמה לא נותנים לו קצת לעוף למעלה, משהו? למי לעוף למעלה? לא מבינה. זה למי קשה. לעוף למעלה? נו, מקפצה. לעוף משהו. אני גם יכול ליצור מפה כזאת. ברגע שאתה נופל למטה מתאפס לך השעון גם, אני רואה. קודם היית ב8 דקות. לא, זה תמיד ככה. לא.
אתה בטוח? עד שלא נפלת למטה, תקפץ. איך זה יחזור? להגיד לך מה השיא שלי? גדרות המוות. שם לו. נו, מדרגות המוות. יש גם גדרות המוות וגם מדרגות המוות. זה קשה בעצם. זה קשה. אם אני לא רוצה... לא! אוף! לא לדבר! לא. אני חייב להירגע. כן, תזרים מסך.